חג השבועות צריך להרבות בתורה. כל הלילה דווקא, לא רק בסוף השיעור תזכירו לי להגיד חכם. מאיר, תזכירו. כן, אולי עכשיו לא. בהקדים, רבותיי היקרים, ימי העומר, נגיד רק נקודה קטנה שיהיה בריא, חכם מאיר הזכיר פה. ימי העומר הם ימי הזדקחות והיטהרות. אור החיים הקדוש ועוד הרבה הביאו שעיקר עניין הספירה הוא עניין הטהרה. עכשיו שעברה אור החיים הקדוש על הפסוק וספרתם לכם, אומר וספרתם לשון סנפירינות שנשמת היהודי צריכה להיות מהירה באור יקרות, ונעשה הדבר דווקא בתקופה זו של העומר ובספירה דווקא. כך הוא כותב, עניינים. אבל רבותיי, ודאי שאי אפשר להסתפק בספירת העומר, בעצם הספירה, ולומר, זיקיתי נפשי, טהרתי, עשיתי את שלי. ודאי שלא כך. האדם בימי הספירה, ובפרט בשבוע הזה, כבר עברנו מעל חצי. אבל השבוע הזה, שהוא שבוע די יסוד, הוא עיקר עבודתו בקדושה ובטהרה. הווה אומר, חכם שי, גם אם האדם בדרך כלל עסוק ומסתובב לו בכל מיני מקומות לצורך פרנסה, בשבוע הזה צריך להימנע. כן? השבוע הזה הוא שבוע של קדושה. אתה לא יכול להימצא במקום שאפשר ותראה איזה תמונה שתפגום לך ברוחניות. אז אמר לי מישהו, אבל במול זה זול. אמרתי לו, תשלם עוד 50 דולר ותקנה את מה שאתה צריך, אבל לא תסוף את הנשמה בשביל 50 דולר. שמה זה זול, הוא אומר. בשבוע הזה בעיקר העבודה היא בקדושה. ולכן רבותינו גילו לנו שצריך להרבות בטהרה בימים הללו. בעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסד עצום. משפיע עלינו שפע של טהרה ממרום, ובעיקר ביסוד שביסוד. מתי זה יוצא? ליל שישי. ליל שישי, יום חמישי בלילה. מלבד זאת שבכל שבוע ליל שישי הוא יום קדוש. המקובלים אומרים שבכל שבוע יום שישי הוא בחינת היסוד, וממילא יש בו כוח גדול. השנה התחברו שלוש קדושות ביחד. א', כל שבוע די יסוד, והיום של יסוד שביסוד, והוא נופל ביום חמישי בלילה שזה ליל שישי. הווה אומר, יש לך קדושה משולשת. ראוי וכדאי, ואם ביד האדם, גם אם הוא לא יכול כל הלילה, מי שיכול כל הלילה ויעשה לימוד מיוחד, מה שנקרא לימוד תיקון קראת, יש בזה סגולות אדירות ועצומות לתאר ולחפר ולמחוק עוונות חמורים ביותר. מה זה תיקון קראת? יש סדר תיקון, אם אדם יכול למצוא את זה, ואפשר למצוא את זה בנקל, אם לא עליכם, אדם עשה שטויות בנערותו, התעסק עם אישה לא טהורה, או עם אשתו לא בטהרה, שחייב על זה קראת, וקראת זה דבר חמור ביותר, יש על זה קראת דחיה, יש קראת דשנה, יש קראת דבנה, יש קראת מן העולם הבא, חס ושלום, לא עליכם, לא עלינו, ואומר אדם שנגזר עליו קראת, אם לא עשה על זה תשובה, ואומר, התעסק עם אישה נידה, כל מי שהיה לו איזה חברה בצעירותו, מסתבר שהיא נידה, אז צריך לעשות על זה כפרה גדולה, וצריך על זה מעשה. לא יכול האדם להגיד, זיקיתי נפשי, אני בסדר, אני עשיתי תשובה, לא, לא. צריך תשובה, תשובה דלתתא בהתעוררות גדולה. לכן יש לנו אפשרות להזדכח ולהיטהר לקראת היום הנורא, יום מתן תורה. ליל שישי, יום חמישי בלילה, רבותיי. אם האדם יהיה חכם, יקנה את עולמו בלילה אחד. בארץ, שבריא רבי חיים פינטו בקריאת מלאכי, הוא עושה כל ליל שישי תיקון קראת. עושה כך, יושבים קבוצה של אנשים, גם פה מדי פעם ישנם שעושים, אבל תנסו להשיג. ואם אדם לא יכול למצוא את הספר, זה ספר קטן, קטן, אבל יש הרבה מה לקרוא, זה לוקח זמן. אם לא, לפחות תתעסק בלימוד תורה, גם זה יש בזה תיקון. ועד הרבה, ככל שהעיניים יותר שורפות, יותר טהרה הבאת על העיניך. ככל שהכאב והצער בעיניים הוא גדול, ככה אתה מתאר את מה שהעיניים האלו ראו שלא ביתר. כן רבותיי, לא לבזבז, יום חמישי להשתדל, אפשר ללכת לטבול במקווה, שם בציון, באוהל של הרבי פתוח המקווה 24 שעות. אפשר ללכת לשם, שהאדם יטבול במקווה, יקרא שם תהילים,
להתעסק בתורה, זה פתוח כל הזמן, כל היום והלילה, אפשר לשבת שם ספרים גם, אדם יכול להתעסק בעבודת השם. כל מקום שתלך, העיקר שבלילה הזאת, רבותיי, האדם משתדל לקנות קדושה. אין לנו עוד הרבה זמן למתן תורה. ככל שאדם מכין את עצמו יותר, יזכה יותר. נדבר על זה בעזרת השם בהמשך השיעור. פרשת בהר בחוקותיי, פרשיות בהר בחוקותיי שנעסוק בהם בעזרת השם בשבת שתבוא עלינו לחיים טובים ושלום, הנה מחנה לקראת מתן תורה. ובוודאי בכמה וכמה מישורים, בכמה רבדים, כמה נקודות. אנחנו נזכיר רק נקודה אחת בסיעתא דשמיא, כפי שהזמן יאפשר, אשריכם ישראל. הגמרא במסכת מגילה בדף למד א' עמוד ב' אומרת, תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא הסופר תיקן להם לישראל שיקראו כללות שבמשנה תורה קודם ראש השנה ושבתורת כהנים קודם העצרת, כדי שיתקיים בהם, שיזכו, תכלה, שתתקיים תכלה שנה וקללותיה. כולנו יודעים, לפני ראש השנה אנחנו קוראים פרשת כי תבוא, שם יש לנו 98 הפך הברכות, דברים קשים, ואנחנו אומרים שטעם הדבר וסיבת הדבר שבעזרת השם יתברך קוראים בסוף השנה את אותם העניינים של הפך הברכות, וזה מתבטל בזה. שנה הבאה מתחילה לחיים טובים ושלום. זה מה שאנחנו אומרים בפיוט המפורסם של אחות קטנה, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. טוב, זה מובן. סוף השנה, ראש השנה זה יום הדין, אנחנו מאחלים שהכל ייגמר ושהכל יתחיל לחוש בענת אהבה מכאן ולהבא. בסדר. אבל מה אומרת הגמרא ואת הכללות שבתורת כהנים? מה זה תורת כהנים? ספר ויקרא? יש גם בספר ויקרא כללות. איפה הכללות? פרשת השבוע. בפרשת בחוקותיי יש 49 כללות. הפך הברכות. למה קוראים את זה דווקא בשבוע הזה? אומרת הגמרא, עזרא תיקן שיקראו את זה קודם לעצרת, למתן תורה, כדי שתתקיים תכלה שנה וקללותיה. כל אחד לא מבין, איזה תכלה שנה? איפה תכלה שנה? אנחנו עוד לא הגענו לסוף השנה. חג השבועות זה לא סוף השנה. איפה סוף השנה? צריך לעשות תכלה שנה? ועוד, כשכתוב בגמרא, עזרא תיקן להם לישראל, אתם יודעים שבזמן עזרא הסופר לא היו מסיימים את התורה כל שמחת תורה. פעם בשלוש שנים היו מסיימים את התורה. אז מה זה עזרא תיקן להם לישראל? ביארו רבותינו, שהיו מוציאים ספר תורה מן ההיכל, כשם שמוציאים מראש חודש, בדווקא לזה העניין. היו מוציאים ספר תורה לפני שבועות לקרוא פרשת בחוקותיי, והיו מוציאים ספר תורה לפני ראש השנה לקרוא פרשת כי תבוא. כך היה. שואלת הגמרא, בשלמה כללות שבתורת כהנים, שבמשנה תורה בפרשת כי תבוא, קודם לראש השנה, סוף השנה. ראש השנה זה סוף השנה, תחילת השנה, ואומר, אני בסוף השנה קורא, תכלה שנה לקראת יום הדין. אבל אומרת הגמרא, בעצרת, איזה סוף השנה יש כאן? איזה יום הדין יש כאן? עונה הגמרא היא, חג השבועות זה יום הדין. איזה יום הדין? עונה הגמרא, יום הדין לפירות האילן. מקור הדברים זה הגמרא במסכת ראש השנה בדף ט"ז, אומרת הגמרא ארבעה ראשי שנים הם, והגמרא פורטת ומונה בכל חג על מה נידונים. ראש השנה, כל באי העולם אומרים לפניו כבני מרון, דנים את האדם על החיים, על הבריאות, על המזל, על ההצלחה, זה ראש השנה. חג הסוכות, דנים את האדם על המים, את העולם, דנים על המים, כמה גשם ירד בעולם, שיטפונות, כל זה דנו בחג הסוכות. חג הפסח, דנים על התבואה, כמה חיטה תהיה בעולם, כמה שעורה תהיה בעולם, על התבואה. חג השבועות, דנים על פירות האילן. דנים כמה פירות יהיה, כמה יהיה תפוזים, כמה קלמנטינות, כמה גויאבות, כמה כל פירות כולה, את החוחים ואת האגסים, הכל נקבע בחג השבועות. טוב, מעניין.
אז אומרת לנו הגמרא, כיוון שיום העצרת, חג השבועות, הוא יום הדין, קוראים בקללות שבתורת כהנים תכלה שנה וקללותיה. אבל חכם ארז, כל בר דעת שקורא את הגמרא, שואל שאלה. בסדר, הבנו. אז למה לפני פסח גם לא קוראים קללות? הרי אמרנו סוכות דנים על המים, ראש השנה דנים את האדם, פסח דנים על התבואה, שבוע דנים על הפירות. אז ראש השנה קראנו לפני ראש השנה את הקללות של כי תבוא לסיים את השנה. סוכות זה המשך של ראש השנה, אז גם הקללות שקראנו בכי תבוא זה גם בעל זה, לסיים את הקללות ולהתחיל ראש השנה וסוכות, כי זה רצף אחד, אין גם שבתות בין לבין. אבל בפסח למה לא קוראים לפני כן קללות? הרי אתה אומר שכל פעם שיש דין בעולם אנחנו צריכים לקרוא לפני כן את הפרשה שמדברת בהפך הברכות, זה רמז וזכר תכלה שנה וקללותיה. רבותיי היקרים, שמעתי מהרב רוזנבלום שיהיה בריא שהוא אמר, הביא את השאלה הקדוש המפורסם, הדברים ידועים, שמביא בשם התולעת יעקב, מה שכתוב בגמרא שדנים את העולם, את פירות האילן, מה זה פירות האילן? לא התפוזים והקלמנטינות והתפוחים והגויאבות. זה גם, אבל איזה פירות האילן דנים? את הנשמה של האדם. ולמה היא נקראת פירות האילן? מעשיו הטובים של האדם, זה מה שדנים בחג השבועות. כי האילן זהו רמז לתורה, עץ חיים היא למחזיקים בה. ופירות האילן אלו התוצאות, המעשים הטובים הנולדים מן העץ חיים, זה התורה. הווה אומר המצוות והמעשים הטובים. בחג השבועות בורא העולם בודק. בוא נראה חביבי, מה עשית בשנה שעברה? מה למדת שנה שעברה? כמה מצוות עשית שנה שעברה? ועל פי זה בורא עולם יקבע לאדם איזה שנה רוחנית תהיה לו שנה הבאה. כמה תורה הוא ילמד, כמה יראת שמיים יהיה לו, כמה ביטחון יהיה לו, כמה אמונה, כמה מצוות הוא יקיים, באיזה דרך הוא יקיים אותה, כמה הוא יצליח לקיים מצוות בהידור, מי יתברך בשנה מבורכת של חיים טובים ושנים ומצוות ישנות, מי יזכה להוליד חידושים בתורה, וכן על זה הדרך. ולא זו בלבד, גם על הילדים. הווה אומר, חלק מן העניין שדנים זה על הנשמה הרוחנית, דנים איך אתה תראה את הזרע שלך, את הילדים שלך. איך תראה אותם? אם תראה אותם צדיקים, יראי השם, הולכים בדרך התורה, מרווים נחת לאביהם שבשמיים ולאביהם שבארץ, או שמה לא. זה גם נקבע בחג השבועות. לכן, בערב ראש חודש סיוון, תיקן לנו השאלה הקדוש, תפילה שצריך לאומרה בכל יום, אבל בעיקר בערב ראש חודש סיוון, וכל יהודי שיש לו ראייה נכונה ו... ידיעת העיקר בחיים, לא יפספס את זו התפילה. התפילה על הבנים. תפילת השאלה. למה דווקא בערב ראש חודש סיוון? כי זה הזמן שדנים על הנשמות. אז בזמן הזה דנים איזה ילדים יהיה לך. וגם אם הם גדלו כבר מעט עקום, אבל אפשר ליישר, הכל בידי שמיים, רבותיי. ככל שאתה תשקיע יותר בתפילה, ככל שהדבר יהיה יותר בנפשך, ותהיה מוכן להזיל איזה דמעה אחת לבורא העולם על הדבר, בוודאי שתראה ישועה. הבטיחו רבותינו. תפילה על רוחניות אינה שווה ריקם. כך העיד רבנו ישראל סלנט. ואל תאמרו ותגיד, תקשו עליי, אם כך, אני לא מבין, הרי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים? איך אני יכול להתפלל שהילדים יהיו צדיקים? הרי זה בידי האדם אם כך. מה שייך לבורא העולם? מה שייך בורא העולם שיעשה את הילד צדיק? רבותיי היקרים, המהרש"א כתב שברגע שהאדם מתפלל זה כבר נהפך להיות בידי האדם, זה כבר לא בידי שמיים. ומה שהוא מקבל על ידי תפילה זה מה שהוא השיג ולא שבורא העולם נתן לו. ולכן אנחנו בכל יום בתפילה אומרים השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך. מה אתה מבקש מהשם שיחזיר אותך לתורה? לך אתה לבד? מה זה השיבנו השם לתורתך? הרי אם הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, מה אתה מבקש מבורא עולם השיבנו? לך ללמוד תורה. אלא זהו שאמר, ברגע שאתה מתפלל על רוחניות, זה כבר לא בידי שמיים, זה בידי אדם. הוא מבין איזה ראיות ומקורות.
רבותיי היקרים, אם ככה דברים, ואנו עומדים ממש ערב יום ראש השנה, וראש השנה לא לכמה כסף יהיה, שזה לא משנה כל כך, גם אם יהיה וגם אם לא יהיה, לא יקרה לך כלום. בסך הכל תעבור פה 70 שנה בלי פרוטה, אבל תעבוד את השם באמת, יהיה לך נצח נצחים של קדושה וטהרה ונחת רוח והתעדנות ונחת ושמחה במחיצת הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא אחרי הפטירה, אחרי ה-120. אבל אם חלילה הבן אדם ברוחניות לא בנה את עולמו, מה יענה ומה יאמר בעת הגיע יום פקודה? מה יגיד לבורא עולם בעת שיעלה בפניו וישאל אותו בורא לנו, מה עשית בעולם הזה? כמה תורה למדת? והיה לך זמן. שבוע שעבר למדתי במקום, קראנו חזון עובדיה בחלק ג' בדינה המוקצה, אז רבינו בהערות מה שהרב כותב שם, בדינה המוקצה שאסור בשבת לסל. דיגוע חלילה בעיתונים לא קשרים ודאי, אבל דיבר שם הרב על כל המשחקים, דומינו, שחמט, שש בש, כתב שם, הביא מה שכתב מרם גביזון, כתב רבי חיים קפוסי, שניהם היו רבנים באלכסנדריה במצרים, קללות נמרצות, אוי ואבוי, מוקצה, אין שום יותר עבודה. אז אמר לי מישהו, אבל אני לא מבין, יש לי זמן סוף סוף בשבוע, לא אשחק. אמרתי לו, תשמע מה שאתה מדבר. כל השבוע ששואלים אותך, למה אתה לא בא ללמוד? מה אתה עונה? אני עסוק, אוקיי. בערב למה? אני עייף. בסדר? בשבת, סוף סוף יש לך זמן, מה אתה עושה? משחק משש בש. לישון. לישון עוד בסדר. כמה ישן? היום השבת ארוכה, יוצא בתשע. מה היה זה כל השבת? כמה יכול לישון? כבר עייף מלישון. אז הלך לישון והתעורר, והלך לישון והתעורר, ויש לו עוד שעתיים. מה הוא עושה? משחק דומינו. משחק שחמט, שש בש. תגיד, מה אתה עושה, יא חביבי? מה תענה לבורא העולם אחרי המאה ועשרים? מה עשית עם החיים שלך, שחמט? תמיד היית מת. מה עשית? אומר בורא עולם, בראש השנה לרוחניות בחג השבועות קובעים איך תראה השנה הבאה רוחנית נשמת. אני לא הייתי פה, באתי רק בסוף, הבנתי, היה פה פלפול, ריתך דאורייתא. כל אחד יכול להיות בקי בהלכה. לא בשמיים היא. אמרתי לכם, היה לי יהודי בארץ, צוואר, בנמל, באשדוד. היה בקיא בהלכות על בוריין. כל סימן, כל סעיף, תשאל אותו, הכל יודע, בעל פה, אשלח אותך למקורות. שאלתי אותו, איך אמר, מה זה, איך לומדים? יש זמן, לומדים. לא קוראים עיתון, לא בודקים בוויינט, לא מסתכלים בחדשות, מה זה משנה? יש זמן, לומדים. אומר לי, ולאט לאט קובץ על יד הרבה, וברוך השם, קובץ לאט עוד הלכה ועוד הלכה ועוד הלכה, תוך 5-6 שנים הבן אדם נהיה בקיא בהלכות. איזה שמחת חיים. איזה עושר פנימי. לא משעמם לו. הוא מגיע לבית, הוא לא מחפש מה לעשות. יש לו את הספרייה שלו, הוא יודע, את הספר הזה סיימתי, צריך לעבור לספר הבא, ויש לו מטלות, יש לו מטרות, יש לו מה לכבוש. רבותיי היקרים, איך נהיה בשנה הבאה רוחנית קובעים בחג השבועות. ותראו עד כמה שזה חשוב לבורא עולם, כמה ימים נותנים לנו כדי להתכונן לראש השנה. 30. אנחנו קמים בראש חודש אלול, יום אחרי גם מתחילים סליחות, עד ראש השנה, 30 יום, אפילו פחות. ליום הכיפורים, 40 יום. מוסיפים עוד 10 ימים. לחג מתן תורה בורא עולם נתן לנו 50 יום להתכונן. ומה עשינו? אם בסליחות לפחות קמו ב-5 בבוקר, כי מה הוא סליחות? אז למה עכשיו לא נקום ב-5 בבוקר לקבוע חברותא לפני התפילה? זה ההכנה למתן תורה. קמת חודש, למה? רצית הרבה כסף. רצית מזל, רצית בריאות. ומה ייתן ומה יוסיף אם יהיה לו לאדם גשמיות ולא תהיה לו רוחניות? מה ייתן לו? איזה שמחת חיים תהיה לו? אמר רב יוסף, אומרת הגמרא, אילה והוא יומה כמה יוסף איקה בשוקה. רב יוסף עליו השלום היה עושה בחג השבועות סעודה מיוחדת במינה. הוא היה מבקש, עבדו לי עגלה טילטה. אתה אומרת במסכת פסחים? שרב יוסף היה מבקש, תכינו לו עגל שלישי לבטן. זה העגל הכי משובח שיש. הבשר הכי רך, מעדן. היה מביא עגל, קונה אותו לחג השבועות. שחטו לי אותו, תעשו לי אותו בכל הצורות, בכל המטעמים האפשריים. אני רוצה לאכול טוב. מה קרה? מה יש? חג השבועות, חג מתן טוב. אמר להם, כמה אני שמח ביום הזה.
אם אילב ההוא יומה, אם לא חג השבועות, כמה יוסף איקה בשוקה? כמה יוסף יש בשוק? מה הכוונה? אומר לנו שם הרשי, יום מתן תורה, יום שלמדתי בו תורה ונתרוממתי. אתם יודעים מה מרומם את האדם? מה הופך אותך לאדם אחר עם ראיית חיים שונה? עם שמחת חיים, עם שלוות הנפש, יש רק דבר אחד רבותיי, רק התורה הקדושה. רב יוסף הוא היה חכם, מסתבר שאם הוא לא היה הולך ללמוד תורה, הוא היה איזה דוקטור גדול, דוקטור יוסף, אולי איזה עורך דין גדול, בפלילי. מי יודע מה הוא היה נהיה, אומר רב יוסף, אני אגיד לך את האמת, מה זה משנה? מה שלא הייתי, זה בסך הכל יוסף בשוק. אין הבדל. מה זה משנה באיזה משרד אתה יושב? אתה יותר טוב מאחר? לא. פעמים אתה רואה אנשים מלומדים, חכמים, דוקטורים, אתה מדבר איתו כמה, אתה רואה באדם הזה שפל הרבה יותר מאשר אדם פשוט אחר, שבסך הכל עובד באיזה מוסך. הרבה יותר ערכי, הרבה יותר בעל מידות, הרבה יותר בעל ערכים בריאים. אומר רב יוסף, אלמלא הוא יומה, אם לא התורה, כמה יוסף איקה בשוקה? כמה בני אדם יש ברחוב? תסתכל איך הם חיים. איפה שמחה? איפה עושר? איפה נחת? אין. כסף אולי יש. המציאות בעולם הרע. וזה לא סודות. אתה שומע אנשים שהיה להם מקום, הם חוזרים בתשובה, מתחילים ללמוד ברצינות. כולם אומרים לך את אותו דבר. איפה הייתי עד עכשיו? לא אחד, לא שתיים, לא שלוש. לא אנשים שלא ידעו מה זה העולם, לא אנשים שלא טעמו את החיים, לא אנשים שלא היו בפסגה. אנשים שהיו בשיא התהילה, והם אומרים לך, מה עשיתי? אני לא מבין מה עשיתי, איפה הייתי עד היום? כולם הם אומרים את אותו דבר. איך לא באתי לכאן מזמן? איך אמר אחד? היה לי הכל בחיים, חוץ מחיים. יש להם הכל, מכוניות, בתים, יחטות, מסוקים, מה שתרצו. אין לו חיים, הוא לא חי. הבן אדם לא חי. הוא לא חי. רץ סביב עצמו, מלא תחרות, מלא קנאות, מלא שנאות, מלא נקמנות. מה לא אנשים סוחבים על עצמם? יש לו הכל. אין לו כלום. מה הם סוחבים על הלב? צרות עין, כעסים, עד בלי די. למה? כי לימדו אותנו רבותינו, יש דבר אחד שיכול לעזור לך כבן אדם בעולם הזה. אומר בורא העולם, אני בראתי אותך, אני נתתי לך את המתכון, אני הבאתי לך את הכללים, אני נתתי לך את ההוראות, ואני אומר לך בן אדם, אתה לא תוכל לצאת מהתסבוך העצמי, כי היצר הרע נמצא בתוכך. אתה לא יכול לברוח ממנו. כמו שאתה לא יכול לברוח מעצמך, אתה יכול לברוח מהיצר הרע שלך. יש דרך אחת בלבד להתמודד עם הבעיה. והיא בעיה. כי אפילו הקדוש ברוך הוא קרא ליצר הרע רע. שבע שמות יש לו. רע, ערל, צפוני, אבן, מכשול, שונא, מה לא יש עליו? אין. זה מתוחכם היצר הרע הזה. אומר בורא העולם, אתה יודע בניח, אתה יכול לצאת, להשתחרר קצת. לנשום אוויר פסגות, להיות מאושר, ללכת לישון עם חיוך ולקום עם שמחה, יש רק דרך אחת, רק התורה הקדושה. רבותיי, יש לדבר על זה שעות, אבל כיוון שהזמן לא מספיק ארוך, אז נחבר את זה לפרשה. פרשיות השבוע הן בהר בחוקותיי. כשאתה מדבר עם בני אדם על זה, בדרך כלל, אומר, אני יודע, אבל תשמע, אני עסוק, אני עובד. אני מבין, אבל איך אני יכול לעשות? פרנסה, פרנסה, כולם צועקים פרנסה. פרשת בהר פותחת בדיני השמיטה, ויש בה כמה יסודות בביטחון בהקדוש ברוך הוא שהפרנסה מאיתו יתברך. פרשת בחוקותיי פותחת אם בחוקותיי תלכו וראשי על המקום שתהיו עמלים בתורה. הווה אומר, פרשת בהר מדברת על הפרנסה והביטחון,
פרשת בחוקותיה מדברת על התורה, על הלימוד. וזה מעניין. כי התורה התחילה עם בהר לפני בחוקותיי. הווה אומר שבאו ללמד אותנו שענייני הביטחון צריכים לבוא לפני שלומדים תורה. ולמה זה? כי רבנו בכי בן פיקוד עליו השלום, בספרו חובת הלבבות, בשער הביטחון הוא כותב, אי אפשר שאדם ילמד תורה אם הוא לא יהיה חזק בביטחון. כי הדבר הנצרך ביותר לעובד האלוקים, הוא הביטחון בו יתברך בכל ענייניו. אם אתה בוטח על הקדוש ברוך הוא אין לך שאלות. אתה גם לא תבוא ותטען טענות אבל אני צריך לעבוד. בטח אתה צריך לעבוד. אבל מי אמר בדרך שאתה עובד? איך פותחת הפרשה של בהר? הקדוש ברוך הוא מצווה על עם ישראל לשמור את השם איתה. אתם יודעים מה זה אומר? תחשבו בעצמכם, ויש עד היום אנשים שעושים את זה. אומרים לך, תסגור את המשרד שנה שלמה. מה, לא לבוא? בכלל. אז מה עושים? לומדים. זה נראה הזוי, נכון? יש אנשים שעושים את זה עד היום. הם חקלאים. בארץ הם מחזיקים חממות, יש להם גידולים, שיווק במיליונים בשנה. פעם בשבע שנים הם סוגרים את הביזנס. הם עוזבים את החממות, משביטים את הטרקטורים, מאחסנים את הקומביינים, שולחים את הפיליפינים, והולכים לכולם. עד היום, אני מכיר חלק מהם. היה מתפלל אצלי אחד, מהגוש. ניסיונות, פינו אותם מגוש קטיף, עד שנתנו לו אדמה. אחרי שנים נתנו לו כמה חממות, הוא התחיל לגדל גמבות. רק להקים את החממות, ועלה לו מיליונים, מיליון או 2 מיליון שקל, עלה לו להקים את זה. בנה את כל התשתית, שנה ראשונה הוא הוציא יבול. שנה אחריה, זה היה שמיטה. הוא כבר פתח קו עם אנגליה, הוא היה מוכר להם את הגמבות. עכשיו, אם אתה מפסיק, עזוב את הנזק הכלכלי, אבל אתה שורף את הקו, אתה, מי, הם צריכים גמבות, הרי פתחו, התחילו לקנות ממך, אתה לא מוכר, חפשו ספק אחר. שנה הבאה, מי יסתכל עליך? זה לא רק השנה, זה אתה יכול להרוס לעצמך את כל השם. אדם הזה לא עומד בתנאים, לא עומד בהבטחות. או אדם שיש לו רב, ברוך השם. הרב שלו זה רבי דוד חי מנהריה. הוא אומר לי, הלכתי אליו, הוא אמר לו, בשום פנים ברופא, אתה משבית את הכל. אומר לי, היה לי קשה, אבל סגרתי את הכל. אחרי איזה 10 שנים שהוא לא עבד, התחיל לעבוד והפסיק את הכל. ישנם אנשים כאלה בעולם. הפסוק בתהילים קורא להם גיבורי כוח. לא עושה את זה ברור. זה אנשים גיבורים. אנשים כמוהם, שלא תחשבו. יש להם את העוצמה. את העוז להגיד די, השם ציווה. אבל רבותיי, שלא נטעה. השמיטה היא לא פעם בשבע שנים עם ההבטחה רק. פעם בשבע שנים. כל יום בורא עולם מבטיח. בוא אליי. תראה איך שאני דואג לך. אתם חושבים שהשם לא דואג להם? בעיניי, אני ראיתי ולא זר. איך שהקדוש ברוך הוא מתגמל את שומרי השמיטה. הייתה לפני 2 שמיטות בארץ, היה קרה. קרה, לא היה הרבה גשם, היה כפו אבל. יש אלון, ייחוד באשדוד, היו שם תמונות. בואו תראו את הניסים של הקדוש ברוך הוא שהוא הבטיח. בתור עוד מעט נדבר על זה. נסענו לעמק גינוסר שם, כשאתה עובר מטבריה ליד ביריה, יש מצד ימין ומצד שמאל 200 של בננות. המון בננות, אתם מכירים את הדרך. הבננה יצא מאוד רגיש, מאוד עדין. היה קרה. זה שורף את העץ. הלכנו לראות. המטעים נפרדים אחד מהשני עם רשת. רשת שחורה. מטע של שומר שמיטה ומטע של מי שלא שומר שמיטה. זה שלא שומר שמיטה, הכל שרוף. מהכל? אצל השני שום עץ לא ניזוק. הכל עומד על מקומו. הוא עשה תמונות והוא שלח בכל הארץ. בואו תראו את הנס, מה שהשם הבטיח. וציוויתי את ברכתי. אני מברך. עד היום!
זה אחד הרעיות שתורה היא מן השמיים. מי יכול להבטיח כזה דבר אם לא הקדוש ברוך הוא, אם לא מי שברא את העולם? עוד אחד היה בדרום שמגדל חיטה, הוא אמר בואו מתאורו את השדה גם, התחיל לרדת גשם עצר, אז מה קורה? אדם זרע את השדה, כשהתחילה לנבוא את החיטה ולצמוח, הפסיק הגשם, אז זה נעצר. אז משרד החקלאות אומר, תהפכו את האדמה עוד פעם, תעשו זריעה חדשה. שאולי עוד פעם שירד גשם, יהיה סדיר, יצמח כמו שצריך. עכשיו משרד החקלאות משלם פיצויים לחקלאים, אם לא הולך להם השנה. הם עוזרים להם כדי שלא יישברו. אבל יש להם תנאים, אתה חייב לעמוד בתנאים של משרד החקלאות. החקלאים של השומרי שמיטה אמרו, אנחנו זרענו. הקדוש ברוך הוא הבטיח, יהיה ברכה, אני לא הופך את האדמה. אמרו לו, אתה לא בסדר. אם אתה לא הופך, מחר לא ירד גשם, התבואה שלך לא תעלה, יהיה לך נזק, לא ייתנו לך פיצויים, אתה לא עשית מה שביקשו. אמר להם, אני לא הופך, השם הבטיח. מה הבטיח? אבל תראה את המזג אוויר. רבותיי, לפני פסח הם הזמינו את האנשים לבוא לראות. הם קראו להם בעיתון המודעה, בואו תראו. החיטה של אלה שהפכו, עוד פעם היה, ירד גשם ועצר, צמחה חצי מטר, ואתה רואה קנים שדופיים, קנים כאלו. אתה מסתכל בשדה ליד. מטר וחצי גובה חיטה, שיבולים כבדות עומדות ליפול מרום מסע. אתה רואה את זה בעיניים. הקדוש ברוך הוא הבטיח ומקיים, וציוויתי את ברכתי ועשת לשלושת השנים, פי שלוש שנים. הוא אומר, וזה רק פי שלוש בגובה, אבל עוד מעט נתחיל לפרק, אז נראה כמה זה החיטים, כמה כל שיבולת סוחבת גרגירים. רבותיי היקרים, השם הבטיח והשם מקיים, ומי שהולך עם הקדוש ברוך הוא רואה עד היום ברכה. אבל אם נתבונן בפסוקים, נראה דבר פלא. הפסוק אומר כך, וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השישית, השביעית, מה נאכל? מה נאכל? אין לא נזרע, ולא נאסוף את תבואתנו. אומר הקדוש ברוך הוא, וציוויתי את ברכתי, אם אתם תשאלו, אני אברך אתכם. ועשת את התבואה לשלושת השנים. שואל הספורנו, שואלים פרשני התורה, א' כל, למה היה צריך לכתוב הפסוק, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, וציוויתי וכו'. היה צריך להגיד ישר, בלי שתשאלו, בלי וכי תאמרו, אלא בורא עולם מצווה. כי תבואו אל הארץ, אתם באים אל הארץ, תשמרו שמיטה ואני אברך אתכם. למה היה צריך את השאלה, וכי תאמרו? למה השם לא מיד ציווה את הברכה? ועוד, אם לא יגידו מה נאכל, אז השם לא ייתן להם? הפסוק אומר, אם תגידו וכי תאמרו, אז אני אברך אתכם. אז מציוויתי את ברכתי. אבל אם לא תגידו, אז מה יהיה? השם לא יברך. רבותיי יקרים, תשמעו מה שאומר הספורנו, איך זה קשור לכל מי שרוצה להצליח ופרנסה לא תחסר, רק שיקבע לו זמנים ללימוד התורה ולא יזוז מהם, יבנה לו חיים מאושרים, יתרומם מעל הקרקע, יהיה אדם אחר. אומר הספורנו, בורא עולם יכול לתת את הברכה בשתי אופנים. אם הם לא היו שואלים שאלות, אתם יודעים איך הברכה הייתה? הם היו קוצרים את אותה כמות. לא יותר. אבל מה? היו אוכלים קצת ומתברך במאיהם. זה אומר, אם אתה רגיל בארוחה לאכול 200 גרם בשביל להיות סבא, השם ייתן תאכל 20 גרם ואתה סבא ובריא ומדושה, לא צריך לאכול יותר. מה אתה מרוויח? אם הברכה באה באיכות או אם הברכה באה בכמות? אם אתה שואל מה נאכל, אז השם מברך אותך בכמות. הוא נותן לך פי שלוש כמות. אם אתה לא שואל, הוא נותן לך ברכה באיכות. מה ההבדל? כשהברכה היא בכמות, אתה צריך לעבוד הרבה יותר קשה. כי אתה צריך לקצור פי שלוש, לסחוב פי שלוש, לאחסן פי שלוש. זה הרבה יותר קשה. ובסופו של דבר, בסוף שלוש שנים, איפה אתה אומר? על אותו בלנס. סיימת את הכל. אכלת את הכל. אבל אם אתה מאמין ואפילו לא שואל שאלות, השם אומר, אני אתן לך את אותו דבר. אתה לא תעבוד קשה, אתה תאכל את מה שיספיק לך ולא תצטרך הרבה, ובסוף שלוש שנים אתה עומד על אותה נקודה שחבר שלך שעבד קשה עומד. זה הברכה של הפותח בהשם. לא חייב להיות שהחשבון בנק שלך תפח, אבל הקדוש ברוך הוא ייתן לך ברכה במה שיש,
שאתה לא תצטרך להתאמץ הרבה, ואת אותה ברכה אתה תשיג, מה שהוא עבד על זה פי שלוש. תאמין בי, אומר בורא עולם. למה לך לרוץ ולעבוד מ-6 בבוקר, מ-7 בבוקר עד 8 בערב? למה? אפילו למד 5. לא, אני עושה יותר דילים, אם אני לא בא, זה פחות דילים. בסדר, אין בעיה, אומר בורא עולם. מי אמר שאתה צריך לעשות הרבה דילים כדי שתהיה לך ברכה? אני יכול להביא לך 1-2 טובים. טובים! אם אדם מודד בעצמו, טוב, עשיתי, אבל כמה שילמתי עורכי דין, כמה שילמתי לתווכים, כמה שילמתי לזה, כמה הוצאות היו לי, כמה הפסדים, כמה... לפעמים בן אדם עומד על עצמו ומסתכל והוא רואה מאות אלפים של הוצאות, והוא אומר, איזה מזל שאני עבדתי כל כך חזק, אם לא יכולתי לשלם את ההוצאות האלה. ומה לעשות? אין ברכה, יא חביבי. עבדת קשה, אז מה? אין ברכה, אז אתה צריך להוציא את מה שטרחת. הוא מביא לנו כאן הרב, מציאות שהייתה, ורואים אותה שנה-שנה, בפרט בארצנו הקדושה. כשאדם נאמן לבורא, אז הקדוש ברוך הוא נאמן לו. בתשנ"ט, לפני הכרזת המדינה, אז התחילה שמירת שמיטה בארץ, התחילו, היה שם כבר יהודים בארץ, ירא שמיים, שהתחילו להקפיד על שמירת השמיטה. היה כבר אז ועדת השמיטה. הייתה צריכה לדאוג לארגן פירות, ירקות, לתועלת שומרי השמיטה. כי הם לא קונים פירות וירקות מאלה שלא שומרי שמיטה, ואז היה מאוד קשה לחקלאים להיות שומרי שמיטה. הצליחו להשיג את רוב הפירות והירקות, את התצרוכת לשנה הבאה. סיפור מפורסם. בצלים הם לא הצליחו להשיג. לא הצליחו למצוא בצל. בצל זה אב מזון. משתמשים בו כמעט בכל דבר, צריך אותו. איך הקדוש ברוך הוא דואג לשומרי השמיטה? זה ידוע. אונייה מצרית מארץ מצרים הייתה צריכה להגיע לאיזה יעד, הקברנית שלה טעה בניווט, לפתע הוא מוצא את עצמו מול חופי הארץ. אתם מבינים את המצב, זה לפני תש"ח, לפני הכרזת העצמאות. המצב היה טעון, היה את כל, אז זה היה בדיוק הזמן שכל המחתרות נלחמות, מטביעים אוניות על ימין ועל שמאל. הוא הבין שאם הוא נשאר שם ומזהים שזה מצרי, חדדתו. בחשות החשיכה, נבהל, ברח. הוא וכל המלאכים שלו באונייה, עלו על איזה סירת הצלה, ברחו משם. השאירו אונייה מלאה בצל בים. תחשבו, בבוקר רואים אונייה עומדת, עכשיו הולכים לבדוק, רקע, אונייה מלאה, אוניית מסע מלאה. היה שם בצל שהספיק לכל השנה לשומרי השמיטה. אומר בורא העולם, אם אתה מאמין בי, אתה לא תצטרך לעבוד גם. אני אביא לך את זה עד הבית. פרשת בהר היא לפני מחוקותיי. אי אפשר אם מחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה, אם אתה לא חזק בבהר. אם אתה לא חזק בביטחון. בלי ביטחון בן אדם לא יכול לזכות להיות בן תורה. ורבותיי, לא חייב להגיע עד להיות יושב כל היום בכולל. כמה אני אומר לכם פעמים, אם תבואו ותראו בעיניכם איך שיש בעלי בתים, אנשים שעובדים כמותכם, ואולי אפילו קצת יותר קשה, ובאים כל יום לישיבה שעתיים, וכל אחד עם סיפור ניסו בכל יום ויום מחדש. כל אחד. הם מספרים לך, ותבואו ותשאלו, וזה אנשים שחלק איתכם בתחום, ועובדים באותם עבודות. תבואו ותשאלו אותם, והם יגידו ויאמרו בפניכם, נאמנה, איך שהקדוש ברוך הוא לא ינום ולא ישן, וחז ושלום לא מחסיר מיראיו מאומה. נער ראיתי וגם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזר. רבותיי היקרים, בימים האלה שהם הימים שבהם אנחנו מתכוננים לקראת יום הדין על הרוחניות, איזה שנה רוחנית תהיה לנו? כמה תורה נלמד, כמה יראת שמיים נקנה, כמה אמונה, כמה ביטחון, כמה תיקון עמידות, כמה נראה ילדים מחונכים, נראה השם שמרווים לנו נחת. כל זה נקבע בחג השבועות. אבל אי אפשר לבוא לזכות ליום הדין בלי הכנה, אי אפשר. כמו שלראש השנה אנחנו מתכוננים 30 יום, גם עכשיו צריך להתכונן. טוב, עברו כבר, ברוך השם, 39 ימים. מה נשארו? אפילו לא 11 יום.
11 יום מחורב. מהר סיני. אומר בורא עולם רבותיי, בואו נראה מה אתם, מה אתם מראים לי שאתם מתכוננים לקראת היום הגדול. בואו תראו לי מה אתם מראים לי שאתם עושים בשבילי. כדי שאני אוכל לפסוק לכם חיים טובים. פרנסה לא תחסר, כמה שדיברנו וכמה נדבר, ואתם יכולים לשמוע בכל אתר ואתר בענייני האמונה והביטחון היום. ברוך השם. מביא לנו הרב, שאל אביך ויגדך. אבשלום שבדרון אומר, כשאדם הולך עם בורא עולם בתמימות, הקדוש ברוך הוא מצמיח לו ישועות נפלאות שאפילו האדם לא מבין עד אחד. איך הקדוש ברוך הוא פועל איתו חסדים. הוא מביא שם שאחד מהתלמידים שלו, אמר לו שאבא שלו היה צריך להתגייס לצבא הליטאי. הוא לא רצה. ניסה להפעיל את כל הקשרים, ניסה להפעיל את כל המערכות שהשתחרר מהצבא. לא שחררו אותו. אבל להתגייס לצבא הוא לא היה מוכן. טוב, הוא החליט שהוא בורח ועולה לארץ ישראל. דעקה שהיה לו כסף שמספיק לו לנסיעה רק עד מצרים. היה נוסע ברכבות, עד מצרים. אמר, לא משנה. אני נוסע, אשליך על השם יאהבך והוא יכלכלך. אני הולך. הוא אומר, הוא נסע מליטה, הגיע לתחנה הראשונה שלו בגרמניה, בגרמניה היה צריך לקחת רכבת ולהמשיך משם, בבלגיה או לשם, מאיפה שהיה צריך להמשיך, הוא משלם לפקיד ברכבת, נתן לו שטר של 10 מרק, הוא מחזיר לו עודף על 90 מרק. על 100 מרק, סליחה. הווה אומר שאם הנסיעה הייתה 5 מרק, היה צריך להחזיר לו 5, החזיר לו 95. הוא יהודי ירושלים. הוא יודע מסכן הגוי הזה, עבד, הוא צריך לשלם את זה מהכיס שלו. הוא בא אליו ואומר לו, אדוני, טעית, יש לי פה עודף של 95. הוא צועק עליו, לך מפה, מה טעיתי? אני לא טעיתי, אני יודע מה אני עושה. הוא אומר, אולי הוא לא מבין אותי זה, הוא חושב שאני רוצה כסף. נרגע קצת, חזר אליו עוד פעם. הוא אומר לו, אדוני, הוא מראה לו, לא, אני לא רוצה, אני רוצה לתת. אומר, הוא יצא אליו, אומר לו, תעזוב אותי בשקט, אל תטריד אותי, תלך מכאן, אל תפריע לי. הוא עומד שם, משתומם, מה הוא רוצה, למה הוא צועק? בא אליו מישהו, אומר לו, תבין, פה זה גרמניה, פה הם יתפסו אותו שהוא טעה, שהוא יחזיר לך יותר עודף, מפטרים אותו, הוא מעדיף לשלם את זה מהכיס ולא להגיד שהוא טעה. לך! אתה לא מבין? כאן מספיק כסף להגיע לארץ, ועוד קצת לתחיות שם. חצרות דרכים מהקדוש ברוך הוא, אפשר לספר סיפורים מעט, מעכשיו עד עולם. כל רגע אפשר לספר איזה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה. ואקטואלי, בורא העולם לא נמנע ממנו להושיע אותך ברב או במעט, איך שאמר יהונתן, לאותו הנער ששירת אותו. יש מעצור להשם להושיע ברב או במעט? אבל אומר בורא עולם, רבותיי היקרים, אומר בורא עולם, העיקר, תכלית החיים שלמענה ירדנו לכאן, למלות עצמנו ולהעתין עצמנו רוחנית. ואיך שכתב לנו רש"י בפסחים, איך אמר לנו? אמר לנו הלשון, אם לא ההוא יומה, מה היה? אלמלא ההוא יומה שנתרוממתי, אם לא יום מתן תורה שהתרוממתי להיות אדם אחר. זה מה שאמר רב יוסף, אלמלא ההוא יומה כמה יוסף יקע בשוקה. מי לא רוצה חיים מאושרים? כל אחד יודע את מרת נפשו. וכל אחד מצפה, אך, אני רוצה שלווה, אני רוצה זרע ברך השם, אני רוצה בית שהאישה תהיה איתי ביד אחת, נתקדם ונתעלה בעבודתו יתברך. אומר בורא עולם, אני רוצה לעשות את כל זה בשבילך. אני הראשון אסייע בעדך. תראה לי עד כמה אתה רוצה. אסייע במה שאמר החפץ חיים. יבוא אליכם איזה אדם, אני חדשמה, אתה יכול לקבל אותי לעבודה, אני צריך עבודה דחוף. אני צריך עבודה דחוף. אין בעיה. מה אתה יודע? אני יודע לעשות מחירות טוב. תבואו, למה לא? מצוין. יש לך תנאי, אני אתן לך תנאי מצוינים. קח 1,500 דולר בשבוע. מתאים לך? מצוין. תהיה בריא, יחולו ברכות על ראשך, תצליח. הוא אומר, ברוד, חוץ מזה לך גם אחוזים, שלא תתאה. זה המשכורת בסיס. איזה ברכות הוא קיבל. טוב, מחכה לו למחר במשרד, הוא לא בא. מחר, אחרי, יומיים אחרי, הוא הולך עוד פעם, רואה אותו ברחוב. תגיד, אתה יכול לקבל אותי לעבודה? אמרתי לך, תבוא. ואתה, מה התנאים? אמרתי לך, 1,500 שבועיים, תקבל עוד אחוזים. תודה רבה, תהיה בריא, יחולו ברכות על ראשך, ירבו כמותך בישראל. אבל תבוא. חכה לו למחרת לא בא. עוד יומיים, עוד פעם פוגש אותו בבית כנסת הפעם. תגיד, אתה יכול לקבל אותי לעבודה? אתה עושה צחוק, אמרתי לך, תבוא. כמה תשלם? הוא אומר עוד פעם.
תגיד לו, בפעם הרביעית הוא התייחס אליו בכלל? תגיד, אתה עושה צחוק. נבוא אליו, תגיד לו, תקבל אותי, תעשה טובה. תעזוב אותי בשקט. אומר החפץ חיים, אנחנו כל יום אומרים לבורא עולם כמה פעמים בבוקר. אבינו אבא רחמן, המרחם, רחם נעלינו, תרחם על היבא. תן בלבנו בינה, תן לי להבין, להשכיל, לשמוע. אומר בורא עולם, יא חביבי, בוא. אתה רוצה? בוא. לא סיים את התפילה, עוד ממשיך. אחר כך באובה לציון. ברוך אלוהינו שברענו לכבודו, הבדילנו מן הטועים, וחיי עולם נותרנו אותו. הוא יפתח ליבנו בתורתו. אך בורא עולם, פתח לי את הלב בתורה, תעשה טובה בבקשה אבא. שים בליבנו אהבתו, תן לי אהבת השם, תן לי יראת שמיים. לא נראה לריק, לא נלד לבהלה, שהילדים יגדלו ישר. אומר בורא עולם, יא חביבי, בבקשה. הלוואי, אני רוצה, בוא. עוד לא נגמרה התפילה. באובה לציון גואל, אמר בית יעקב, אפילו לא אמר עובד, אמר לך עובד אליך ברח. עכשיו צריך ללכת. בערב, עוד פעם, אבא תורא להם בית ישראל עמך אהבת, תורה ומצוות, על כן, בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך. עכשיו אמר, הוא אומר הבן אדם. אז אתמול אמרתי, דבר דבר, אמר לי, אז מה נעשה? אני משקר. אמרתי לו, אז אין לך ברירה, אתה חייב לבוא ללמוד, כי להתפלל אתה חייב. ולהגיד את זה אתה לא יכול לשנות, כי אתה אומר. אז מה אתה מספר לבורא עולם סיפורים? בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח ונעלות בדברי תלמוד תורתך. זה מה שאתה עושה? כשאתה הולך לישון, מה אתה לוקח איתך ביד? מה אתה מסתכל? מה אתה? חתך פירות לפני השינה. משחק ברכבות, לא יודע מה הוא סיפר לי שיש. מה משחקים? אתה עושה במיטה לפני השינה. אמר בורא עולם, זה בשוכבנו ובקומנו? טוב, יום אחד, יומיים, שלושה, כמה פעמים אתה יכול לספר לבורא עולם סיפורי? רבותיי היקרים, זה הזמן. לא משנה מה היה עד עכשיו. נשארו פחות מ-11 יום. אומר בורא עולם בעיניי, בואו תראו, יותר משהפרה רוצה להעניק, העגל רוצה לנק, הפרה רוצה להעניק. בורא עולם רוצה לתת עד מלי די, ארחב פיך ואמלאהו. אומר בורא עולם, די, נתתי לכם, ברוך השם. רוב היושבים כאן לא חסרה הפרנסה, ברוך השם. רק רוצים יותר ויותר, אוקיי, לאן ייקח אותך? לאיפה תלך עם כל זה? מה יוסיף, מה יועיל ומה ייתן? כמה אנשים, חלק שאתם יושבים פה ומכירים אותם, כבר הם לא בינינו. והשאירו אימפריות, והשאירו כספים, ונהיה מזה מלחמות, ונהיה הפסדים, ומה לא קרה מזה? מה זה שווה כל הדבר הזה? אומר בורא עולם, בניי, בואו בבקשה, תנו לעצמכם את העושר הכי גדול בחיים. זה חיי תורה. אדם שחי עם תורה הוא אדם מאושר. ואני לא אומר את זה, כי אני גדלתי בתוך זה, אני לא יודע בדיוק מה זה העולם האחר, אבל אני ראיתי אנשים שבאו מהעולם השני, שהיו בכסף, והיו בכבוד, והיו בתהילה, והיו במוצר, והיה להם הכל. והם אומרים לך, מה עשיתי עד עכשיו? אמרתי לכם מה שאמר לי אותו אחד שלמדתי, וברוך השם בן פורת יוסף עליו. יש לו הכל. והוא חזר בתשובה, בגיל 47 החליט לבוא להתחיל ללמוד תורה בישיבה, החברותא, לא שיעורי תורה ככה מהר. רוצה ללמוד, לדעת איך לומדים גמרא, לדעת, בא. הוא אומר לי, אני אגיד לך את האמת, בגיל 48 שנה אחרי שהוא התחיל, מה אני אגיד לך את האמת? ניסיתי הכל בחיים. ברוך השם, היה לי יכולת. אני הרחתי הכל, השתמשתי בהכל, אני אגיד לך את האמת, הוא אומר לי, הסם הכי חזק בעולם זה התורה. הוא אומר לי, היום אם אני עוזב את זה, אני מרגיש שאני לא יכול לחיות יותר. הוא מאושר. אשתו שמחה, אומרת, הבעל שלי אף פעם לא ראית אותו כל כך שמח. שמח, מאושר. הילדים גודלים ישר, אלו ילדים הולכים, פתאום התחיל ללמוד, הכל מתיישר, האישה, הכל מתיישר. הוא אומר, בורא עולם, בוא, נתתי לך את האפשרות. יש לך את היכולת לבוא ללמוד. זה הזמן, רבותיי. אין עוד הרבה ימים. בואו נשתדל לפחות בשבוע ורבע שנשאר לנו עד חג שבועות, לקבוע לנו זמנים נוספים בלימוד התורה, רבותיי. מי שרוצה יכול לבוא לישיבה בכל זמן. לבוא. לא להגיד, טוב, אני אבוא פעם אחרת. לא, רבותיי, אין זמן. יום הדין זה חג השבועות. אתה רוצה ילדים טובים? אתה רוצה שלום בבית? זה הזמן, תבוא.
תבוא, יהיה לך ברכה, יהיה לך חיים מבורכים, אתה תתרומם, הכל ישתנה מסביב. תנסו את זה, כדאי. 40, 50, 60 שנה בני אדם נשים דברים אחרים, בואו תנסו את זה. תנו צ'אנס לבורא עולם, תנו לו צ'אנס, חודשיים תנו לו צ'אנס, תנו לו להראות שזה עובד. יהיה רצון רבותיי, שנזכה שהקדוש ברוך הוא יברך אותנו בכל הברכות הכתובות בתורה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו וישיג לכם דיש את בציר ובציר יציר את זרע ואחתים לך בכם לסובה ואחתים ישרנו שם וכו' וכו' וכו'. ונזכה שתהיה לנו שנה רוחנית, מבורכת, בכל, מכל, כל. כל הפרדס ופרדס ופרדס את תורתו הקדושה, במידות טובות, ביראת השם, באמונה וביטחון, באשר אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן זכאי אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות צבא לפניו, ובא להם תורה ומצוות שנאמר, לא נחפש למען צדקו יגדיל.